for sure. שירות פרטיים, השמחה בת מיכה. שירה עוד מיה. מיכה בן סעדיה. מיכה בן סעדיה. בוא עליה בת שמחה. בוא עליה בת שמחה. בוא עליה בת שמחה. בוא עליה בת שמחה. אמין. כל מי שאמרת ככה יהיה רצון. והיה כל הנותר בציון ובירושלים, קדוש יאמר לו. הפסוק אומר, מי יישאר בציון, רבותי עם ישראל היקרים והקדושים? מי יישאר בירושלים, שיבוא משיח ברחמים? מי יישאר, מי יוכל להישאר במתחם הזה, אה? מי יוכל להישאר במתחם הזה? קדוש יאמר לו. אומר אדם שיעבוד על הקדושה והטהרה, יעבוד, לפחות יעבוד. אומרים שפעם אחת שאלו את אחד מגדולי החסידות, אמרו לו רבנו, מה, שאלת, הוא שאל את התלמידים שלו, מה יש יותר בעולם, עליות או ירידות? מה אתה אומר? כן, אתה אומר, תלוי איזה בקסטל או בתל אביב? תלוי איזה עליה קטרים או עליה... בקיצור, חלק אמרו עליות, חלק אמרו ירידות, כמו פה. אמר להם האדמו"ר, עליות וירידות בעולם בדיוק אותו דבר. כי כל מקום שיש ירידה, לאחר מכן יש עליה. לאחר אדם צריך לדעת, בעבודת השם, שאנחנו רבותיי בעזרת השם עכשיו רוצים להתחזק ביחד, שכוח כבודו השם ישמעך ויחייך. שאנחנו רוצים להתרזק בעניין של הקדושה והטהרה, שזה שמירת המחשבה, שמירת העיניים, שזה העיקר לפני חודש אלול, לפני ראש שנה, לפני יום כיפורים. אז צריך לדעת שהעבודה הזאת זה עבודה מאוד מאוד גדולה, וצריך לדעת שאם אדם בדרך, מה זה בדרך? הוא לומד בספרים על שמירת העיניים, הוא מתפלל על זה כל יום, הוא בדרך לעבודה, תדע לך, יש בדרך עליות ויש ירידות, אבל כל ירידה יש אחרי זה עלייה. אבל אם אדם בדרך, אם לא בדרך, הכל זה ירידה אחת גדולה. מה זה בדרך? כלומר בדרך שהוא עובד על זה, שהוא מתפלע על זה, שהוא רוצה את זה. אבל אם הוא מעלים את עצמו, כמו שהיום לצערנו הרב, כמה שורים שאני עושה בכל מיני מקומות, פונים אליי כביכול מישיבות, לא לדבר על שמירת העיניים, איזה טעות. רואינו ורבנו רבי ראובן שרבני עליו השלום, זכותו יגיע עלינו אמן, שהיה מקים עולה של תורה, ממשיך דרכו של הרב בציון אבא שאול, שכל ראשי הישיבות לא מגיעים לציפורן שלו, רב שלום, לא כולם, הכוונה שהדור הצעיר, מורנו הרב עליו השלום, קודש קודשים, מראשי ישיבת יקירי ירושלים שלמדתי אצלו, כל יום היה פותח את השעור חצי שעה על שמירת העיניים, כל יום מדבר על זה בכל הכוח, וכולם היו מתחזקים מהשעורים האלה הקדושים של הרב, עד שיצא ספר דרש בחוכמה 600 עמודים על שמירת העיניים, שכל זה הספר הזה רק מהשיחות שהוא מסר בישיבה. ולכן יש כל מיני טעויות איומות, שכל מיני אנשים שכביכול נראים, הוא נראה שהוא באמת יודע, אבל הוא באמת, איך אומרים, לא דעת ולא תבונה. למה? כי הוא לא משמש חכמים. מי שמשמש צדיקים, רואה את הדרכים שלהם, יקבל מהם, אפשר לשמוע ממנו תורה. אבל אם הרב הזה הוא קם יום אחד והוא לא קיבל מרב, מאיפה הוא מוסר את התורה שלו? יכול להגיע לטעויות, יכול להגיע לשיבושים שלא עלו מעולם. לכן רבותיי, הדרך זה לעבוד על הנקודה הזאת, זה הדרך, אדם צריך לרצות, אף פעם לא צריך להיות עצוב, תמיד צריך להיות שמח, אבל איך צריך להתחיל לעבוד על זה? אין מה לעשות, אי אפשר, אדם לא יכול להעלים את עצמו כל החיים מהדבר שכל כך נאמרו על זה, כל כך דברים עצומים, ואומר הזוהר הקדוש, עיקר היצר רע זה בעיניים, אומר העיקר היצר רע, אז מה, אתה מעלים את היצר רע הזה? אתה לא רוצה שיחזקו את עם ישראל בשמירת העיניים? כל היום לומד תורה, כל היום בכולל, כל היום בשומע שעורי תורה, כל היום צדקות, אבל מה, 120 שנה לא תעבוד על שמירת העיניים יום אחד? יום אחד לא תתפוס את עצמך בנקודה ותגיד לעצמך, רגע, סטופ, אני צריך להתחזק בנקודה הזאת, צריך להשים לב מה, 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 מה עובר עליי, איפה אני מונח? אדם חס ושלום רבי אהרון ראטה, שלא רוצה לפחות לעבוד על שמירת העיניים והקדושה, אומר רבי אהרון ראטה, אפילו בהלוויה שלו לא עלינו, לא יצא ממנו היצר רע. אפילו בהלוויה שלו יפגום בעיניים. כי עד הקבר, כותב רבי אהרון ראטה, היצר רע לא יוצא מהאדם. אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. לכן, אשריכם ואשר חלקכם, כל אדם שאמרתי, היום, בחודש אלול, כולנו לומדים בספרי מוסר, כל אחד יקרא עצמו ספר מוסר, זה מה שיכול להתחזק. יש ספר של הרב, איך קוראים לזה, יש את הספר של רבי אהרון ראטה הקדוש, שדרך אגב, ההילולה שלו אתמול, אתמול היה ההילולה שלו, רבי אהרון ראטה, זכותו יגיע עלינו אמן. וזה כתוב שכל צדיק, רבי אלימלך אומר, כל צדיק שיש לו הילולה, אז בשלוש ימים שאחרי ההילולה, זה עדיין מעין הקדושה של הצדיק, עדיין נמצא, איך אומרים, ברקע. עדיין באוויר. נכון? ברוך אותך. שהכל נהיה בברוך.
אשריך, מה שאתה אומר כבודו קדוש. מה אמרת כבודו? או, חזק וברוך, חזק וברוך. אז הוא אומר, איך אתה תמיד יהיה שמח? דרך אגב, הוא שאלה שאלה יפה, אני רוצה לעמוד על זה, אבל אני רוצה גם להגיד דבר יפה, ששבוע שעבר, שבוע שעבר ממש התחדש לנו בשבת. אומרים, כתוב מצווה גדולה להיות, מצווה גדולה להיות, שמחה להיות בשמחתה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה. אז אני חשבתי, אמרתי בשיעור שלי, שמע, אמרתי בשיעור שלי בשבת, לפני שבועיים. אמרתי, לכאורה, למה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד? הרב שם, עליו השם, לא קודם לך מצווה גדולה להיות בשמחה בשיעור תורה. מצווה להיות בשמחה בברית מילה. בעבודת השם אנחנו יודעים, עבדו את השם בשמחה. בואו לפני ברננה. אבל מה זה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד? מה, עכשיו האדם הולך ברחוב? שמח, קיים מצווה. למה? למה קיים מצווה? מה, הוא נר תפילין? אלא מה, מה אומר רבותיי? שמור רבותיי זה חידוש, וסוף אתי כיסאו טוב, כן? שמור איזה חידוש. הוא אומר, עכשיו כל אחד ואחד יש לו ילד, בעזרת שכל אחד פה יש לו ילדים, מי שלא ירצו לו ילדים השנה, תגידו אמין. כל אחד יש לו ילד, רואה את הילד שלו שמח, נהיה לו טוב בלב. שמח, לא משנה ממה. כמובן, לא מהעבירות. שמח, טוב לו, אומר אבא, כיף לי, אני שמח בה. בתלמוד תורה, טוב לי, אני שמח, רואה אותו שמח במשחקים. מה מזויפת, יש לו חלווה בפנים. אני אומר, לא, אני אומר שאבא. מה מזויפת. לא, עכשיו ילד, אתה רואה עכשיו את הילד שלך שמח. ילד, תינוק, אתה עושה לך טוב בלב או לא, אה? ודאי. הקדוש ברוך הוא רואה אותך שמח, נהיה לו טוב. הוא אבא שלך, זה המצווה. שימחת את הקדוש ברוך הוא. אין שום, זה לא משנה אם אתה עובד, ואתם, זה העומק שמצווה קדושה בשמחה תמיד. הקדוש ברוך הוא זה אבינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא רוען, הוא אבא שלך. כמו שאתה אוהב את הילד שלך, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אתה רואה את הילד שלך שמח, אתה שמח, אוטומטית אתה שמח, טוב לך, נהיה לך טוב בלב. אם לא, אז אתה לא אבא נורמלי. הקדוש ברוך הוא, רק שנייה כבודו, הקדוש ברוך הוא רואה אותך שמח, הוא שמח. מה רוצה להגיד כבודו? בדיוק, בדיוק. אשריך, בדיוק. אדם, בדיוק, אתה רואה אותך, כתוב, תשמע כבוד הרב, כתוב בכל צרתם, לא? יפה. שהיהודי עצוב, הקדוש ברוך הוא, יש לו צער מזה. שהיהודי שמח, הקדוש ברוך הוא שמח. עכשיו הוא שואל איך מגיעים לשמחה פנימית. שאלה מאוד מאוד יפה, הוא אומר לו שלא יהיה שמחה מזויפת. רבותיי, אין שום שמחה בעולם חוץ משזה שאדם שמח בקדוש ברוך הוא. שמח בקדוש ברוך הוא, שמח, יש בו... יודע, זה אבא שלי שבשמיים, אבל איך, מה צריך לעשות? תפעי עזר, ריבונו של עולם, תן לי שמחה, תשמח אותי. בוא נעשה תפילה, ריבונו של עולם, תגידו, ריבונו של עולם. תגידו, ריבונו של עולם. תשמח אותנו. כמה שתפעי יותר, תהיה שמח. אין מה לעשות, שמחה זה רק עדי ש... מי יכול לשמח אותך? הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, אדון השמחה. אבל צריך לדעת שהקשר של שמירת העיניים ושמירת הברית, אומר רבותינו, זה קשור מאוד מאוד לשמחה של האדם. כתוב בספר עץ הדעת הקדוש, הוא אומר שיהודי שמח, הוא אומר, תראה, הילדים בטבע שלהם תמיד שמחים, ילדים שמחים. הנה, תראה אותו, שחק, כבודו, הוא מהלגו שמח, הילד, אבל תראה איך שהילד מתבגר, הוא נהיה עצוב, מדוכא, לא כולם, יש כאלה שרים לשמחת חיים. הוא אומר, למה? הכל זה בגלל העבירות, אדם בטבע שלו הוא שמח, כשאדם עושה עבירות, נהיה לו עצבות בלב. למה? תינוק, אין לו עבירות, מה יש לו עבירות? איזה עבירות הוא עושה? לא עושה עבירות. לכן הצדיקים תמיד שמחים, למה? הם נשארים כמו תינוקים. לכן האדם ידע, כמה שאתה עושה פחות עבירות, אתה תהיה שמח, כמו תינוק תהיה. זה כתוב בספר עץ הדעת. אתה רואה בעיניים שהעבירה עושה את האדם עצוב. עושה אותו עצוב. איך שהבחור, הבחור הגודלים כבר, ויש להם כבר, איך אומרים, יצר על לעשות עבירות, כבר יורד להם השמחה. כפי העבירות, ככה השמחה יורד עוד יותר ועוד יותר. לכן, זה רבותיי, העבודה בחודש אלול. צריך לדעת, רבנו הבן ישראל הקדוש, זכותו יגיע לנו, אמן. הוא הבאת לכם פה, איך? שבוע הבא, נכון, שבוע הבא, נכון, שבוע הבא ההילולה של רבנו יוסף חיים עליו השלום. אז כותב הרב שמואל שיחיה, הוא אומר, בדורות הקודמים נהגו הרבה חכמים בכל חודש אלול ללכת להתבודד במקום שקט, לעשות התבודדות עם הקדוש ברוך הוא. אומר, וכך היה עושה מורנו ורבנו רבי יוסף חיים, כותב הרב בניהו שמואלי, שבחודש אלול היה בורח מבגדד.
כי שם לא היו נותנים לו מנוחה, והיה מתבודד בקבר יחזקאל הנביא הנמצא בעירק, והיה לוקח איתו רק מניין אנשים שהתפללו איתו, והיו עושים איתו שבתות ומכינים לו את כל מה שהיה צריך, והוא כל הזמן היה מתבודד עם הקדוש ברוך הוא. אומר, כל חודש שאלו לבן ישראל מתבודד עם השם, כמו שעולה, תעזור לי אבא בשלום בית, תעזור לי באמונה, תן לי שמחה, תעזור שהילדים יהיו צדיקים, מתבודד להשם, תעזור בלימוד תורה. אומר, והיו עושים איתו שבתות ומכינים לו את כל מה שהיה צריך, והוא כל הזמן היה מתבודד עם הקדוש ברוך הוא, והם היו יודעים שאי אפשר לדבר איתו בימים האלו. אומר, היהודים, הבן ישראל בחודש שלו, אי אפשר לדבר. למה? כי הוא מדבר עם השם. מדבר עם המלך. אי אפשר להפריע לו. לכן, מה שאתה שאלת לכבודו, דע לך, מי שיתחיל לעשות כל יום התבודדות עם הקדוש ברוך הוא. אומר הרמח"ל, ויקר מן הכל הוא ההתבודדות. אנשים מתפעלים כל יום שלוש תפילות, איך אומרים? לא מפספסים. נראים תפילין הכל, אבל אתה צריך שיהיה לך קשר ישיר עם השם. בואו, בנוסף לכל המצוות, קשר עם הקדוש ברוך הוא. הרב כותב, כל דיבור שאתה מדבר עם השם, אתה מקיים מצווה מדאורייתא. תודה רבה לך, השם שאני חי. תודה השם שאני נושם. מדבר עם השם כל הזמן. אדם כל יהודי חייב כל הזמן מדבר עם השם. אתה הולך ברחוב, הולך אבל לבית, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. היה אומר רבי לוי יצחק בנדר עליו השלום. אומר, האוזן של הקדוש ברוך הוא נמצאת בפה של היהודי. בדיוק, בדיוק. אשרי הכבודו. האוזן, כן. בדיוק, בדיוק, מה שהוא אומר, בדיוק, המסילת ישרים כותב, נכון, הוא מביא את כל מה שהדוד ושלמה וכל הצדיקים מה שזכו, ואז הוא כותב שעשו, עסקו בהתבודדות, ואז אחרי זה הוא כותב, והיקר מן הכל הוא ההתבודדות. לכן אדם צריך לדעת, זה רבותיי, זה המטרה שלנו בעולם הזה, רק לדבר עם השם, לדבר איתו, ריבונו של עולם, הרב עובדיה עליו השלום, סיפר לבן שלו, מרן הרב יצחק יוסף שיחיה, אמר לו, תדע לך שאני הייתי חסר זיכרון, חסר זיכרון הייתי בדורה, והורדתי לקדוש ברוך הוא נחל של דמעות. נחל של דמעות הוא הוריד לקדוש ברוך הוא הרב עובדיה על מה שיהיה לו זיכרון בתורה. אתה יודע, אנשים זוכרים אותו שהוא כבר היה בתפארתו כבר, שאחרי שכבר קיבל את המתנה מהקדוש ברוך הוא. אבל לא מכירים אותו מה הוא עשה כדי לקבל את המתנה. הוא כבר זכה לזיכרון כזה בתורה, כל התורה הייתה פרוסה לפניו, כמו שאנחנו, כמו שהשוקולד פרוס על הלחם. הכל פרוס, כל התורה לאורכה ולרוחבה. אבל הוא אומר לך איך הוא זכה לזה, הוא אומר לך היה חסר זיכרון, סיפר על עצמו, הוא אומר לא היה לי זיכרון, לא היה לי זיכרון בתורה, הייתי לומד, שוכח. הוא אומר, הורדתי לקדוש ברוך הוא נחל של דמעות, שהרב אומר נחל של דמעות, רבותיי, כל מילה בסלע, היה מוריד נחל של דמעות, בוכה להשם, בוכה, ויאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבנו נעה, לא מכירים את המקום הזה? ולא נבוש לנהליים, ולא נקלם, ולא נקשן לעולם ועי. זה תחבם. אתה רוצה לזכור לתורה? והער העינינו תפקה להשם, תפקה לבורא עולם, בורא שאני רוצה תורה, לא מביא את התורה, לא מביא, לא מביא. אדם פעם בא לאיזה בחור, אומר לי הרב, אין, כל יום בישיבה, לא מתחבר לגמרא, לא מתחבר, לא רוצים, לא מעניין אותי הספר הזה. אמר תפקה להשם, רק השם יכנס אותך, מי יכול להושיע אותך? אין עוד מלבדו. כמה שתתפלל יותר, יותר תהיה, תאהב את התורה. רבותיי, זה בכל הדברים, זה בכל הדברים. אם זה שלום בית, אנשים לא נפעים על שלום בית, אין להם שלום בית. למה אומר הסטייפלר? השלום בית זה מעל הטבע, מעל הטבע השלום בית, זה נס! שלא תתגרש, אומר הסטייפלר, נס! נס! שלא תגיע לרבנות. אתה כל יום חי בנס. שמעת, הוא התגרש. צריך להגיד, שמעת? הוא כבר שונה נשוי. אומר הסטייפלר, זה נס! למה? אתה הפוך מהטבע. האיש והאישה הפוכים אחד מהשני. הנפש שלה, בדיוק, אבל בדיוק, הפוך מהנפש שלך. הקדוש ברוך הוא עשה את זה. לא! איך אומרים? בדיוק אחד הפוך מהשני. אתה יכול לחבר בשני הפכים? אתה לא יכול לחבר בשני הפכים? מי יכול? אז זה השלום בית. חזק וברוך. איפה אנחנו אומרים את זה? איפה אנחנו אומרים את זה? עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו.
ועל כל ישראל ואמרו אמרו אמן. אתה יודע מי אומר את זה? הזוהר כותב, עושה שלום במרומיו. אומר הזוהר, מה הקדוש ברוך הוא, מה צריך לעשות שלום במרומים? וכי יש מריבות בשמיים? הרי משה רבנו שלקח את התורה, אמרו לו המלאכים, למה אתה לוקח את התורה שלנו? אמר להם משה רבנו, וכי קינה יש ביניכם? וכי שנאה ותחרות יש ביניכם? אתם למה צריכים תורה? משמע מפה שאין שם מריבות בשמיים. אבל אתה אומר כל יום בתפילת העמידה, בקדיש, בכל מקום אתה אומר, עושה שלום במרומיו. למה צריך לעשות שלום במרומים? מה יש שם מריבות? מה שם, יש שם שכונות פשע? אלא אומר, עושה שלום במרומיו. יש מלאכים מאש, מלאכים ממים. כמו שאומר, שאתה מחבר, שהקדוש ברוך הוא, שמלאכים מאש וממים הם שתי הפכים. בין שתי הפכים קשה לחבר. אש, מים, מחבר אש. כן? זה לא מסתדר ביחד. הקדוש ברוך הוא צריך לעשות ביניהם שלום. אז הוא אומר, אתה צריך להבין בתפילה, אומר הזוהר, עושה שלום במרומה, ואתה שעושה שלום בין מלאכים מאש ומלאכים ממים, תעשה שלום עלינו, על מי? עליי ועל אשתי. עליך ועל ההורים שלך. כל מי שאתה גר איתו בבית. למה? כל בן אדם הוא הפוך מהשני, אבל כל שכן איש ואישה. לכן למה, למה לא אנשים שלום בית? לא נתפעים על שלום בית. לא מבינים ששלום בית, רבותיי, זה הדבר הכי גבוה בעבודת השם. אדם מזניח, מזניח. תראו איזה, איך אומרים, כמה טעות השתלשלו לצערנו הרב. אתה רואה, שמירת העיניים מזניחים שמים בצד. שלום בית, מזניחים שמים בצד. הכל מעניין, והמון דברים שהם עיקר היהדות. אני למדנו אצל מורנו רבי ראובן שרבני, סיפרתי לכם. איזה שלום בית היה לרב, איזה שלום בית. כל הזמן הוא היה צועק, העיקר זה ההנהגה בבית. מה קורה? לומד בישיבה, כל הלומדים מלמדים אותו רק גמרא. לא מלמדים אותו מה זה שלום בית, מה זה ההנהגה. מגיע לבית, מתנהג כמו בהמה. מתחתן כמו בהמה הוא מתנהג. נהיה המשגיח של אשתו, מעיר לה הערות כל היום, צועק עליה כל היום, מבזה אותה, העיקר אני לומד גמרא. תהיה בן אדם, אומר רבי דוד אבוחצירא, לעולם יהיה אדם ירא שמיים. אומר רבנו, רבי דוד אבוחצירא, שליטא, תגידו אמן. אומר הרב, מנערי על קודש קודשים, אומר לעולם יהיה אדם, תעשה פסיק. קודם תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה ירא שמיים. זה לא ביחד. לעולם יהיה אדם, קודם תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה ירא שמיים. היה צועק הרב עליו השלום, מה? מה בכבודו? ממש ככה. ואתה יודע, אה? איזה מישהו שעשה לסיבור אצל הרב מוצפי. כן. אומר שבעלה הוא מלמד בישיבה או באיזה תלמוד תורה. סגנו של משה רבנו שם הוא מתנהג. ברגע שהוא מגיע הביתה, סגנו של המן על השם. נכון. אתה יודע למה? אז היא אומרת, איך ההפכים האלה? איך זה, כן? למה? כי בוודאי. כי הכדור, בחוץ אדם שם מסכה. בבית הוא מוריד את המסכה, זה הכל. לכן האדם צריך לדעת, רבותיי, הכל זה עבודה, רבותיי, הכל זה רק תפילות. אף אחד לא ייכנס לדיכאון. אף אחד לא ייכנס, למה? זה יצר רע של כולנו. כל אדם יש לו יצר רע. למה? זה שני הפכים, מה אתה רוצה? אתה בדיוק הפוך ממנה. אז מה, לא תתעצבן? מה, אתה מלאך? אלא מה צריך להתפלא על זה? אם נתפלא על זה, תהיה מלאך. למה? כי זה לא בכוח שלך, אתמול בא אליי איזה יהודי. בוכה. אומר לה, נעשו שנה ראשונה, איזה פיצוצים הרב, בלגן. אומר, אני יודע שאני בעייתי, אבל לא מצליח. לא מצליח לא לצעוק, לא מצליח לא להעיר בבית. אמרתי, רק התפילה תעזור לך, רק התפילה. אמרתי לך שבוע שעבר. אומרים רבותינו, שימו לב רבותינו, בכל תפילת העמידה, אתה אומר, וכוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת. אתה לא אומר, כוננו אותנו ואת כל עם ישראל, נכון? אתה אומר, כוננו, כל עם ישראל, כוננו חוכמה בינה ודעת. השיבנו אבינו לתורתך, השיבנו את כל עם ישראל. אתה לא אומר, השיבנו אותנו ואת כל עם ישראל. ברכה יחידה בעמידה, מתי? בשים שלום. אתה אומר, טובה וברכה, צדקה ורחמים, עלינו ועל כל ישראל עמך. מה קרה? מה פתאום שונה, אומרים רבותינו? למה בשים שלום אתה אומר, עלינו ועל כל ישראל עמך? אומר רבותינו, תקנו ברכה על שלום בית. שים שלום, דבר ברכה עלינו. קודם כל תחווה עליך ועל אשתך בבית, אחרי זה והכל ישראל עמך. אז קודם, אשכנזים אומרים, השיבני, רפאי. בסדר, ודילוגו על האבא, ודילוגו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. אוהב אותנו, את כולם. הוא דואג לעצמו. בואו, אל תדאג, אשריך, בעזרת השם. בקיצור, רבותיי, אשריך, אתה שמח אותנו. אז אומר, צריך להבין, שים שלום, מה שים שלום? שאני אהיה בשלום עם אשתי ואשתי תהיה בשלום איתי. טובה. מה היא טובה? שאני אראה אותה בטוב עין והיא תראה אותי בטוב עין. אדם תמיד יכול למצוא את הרע. אפילו בעיני עשה רק טוב, תמיד יכול למצוא משהו רע. זה לא בעיה, יצר רק גאון, אלוף, ולמצוא דברים רעים. אז תתפלא על זה כל יום להשם. בשים שלום תבכה, רבותיי, תפילת העמידה זה נכס.
יש לך כל יום נכס, רק צריך להביא את הלב, לדעת מה נכוון, ואתה, איך אומרים, נהנה בעולם הזה. אתה אומר טובה, שאני אראות, כל אחד שקבע עצמו, קבע עצמו בלי ידר. גם ככה אנחנו אומרים כל יום שלוש פעמים ביום, שים שלום. בוא קבע עצמו, נכוון על זה. שים שלום ביני ובין אשתי. טובה, שאני אראה אותה בטוב עין, והיא תראה אותי בטוב עין. וברכה, שאני אברך אותה, היא תברך אותי. חיים, חיים כתוב זה אמונה, חיים זה אמונה, אדם יש לו חיים, יש לו אמונה, יש לו חיים. שאני אחיה איתה באמונה, אמין שכל מה שקורה זה הכל משמיים. היא צוחקת, איך אמרתי לכם מה אומרים רבותינו? אחד מהצדיקים אומר, משהו יפה, אומר האישה, כל מה שהיא אומרת זה, הקדוש ברוך הוא מדבר מהגרון שלה. למה האריז"ל כותב, האישה לא הייתה צריכה לרדת לעולם. כל הנשים אומר, האריז"ל מתוקנות. לא היו צריכות לבוא בגלגול. למה היא באה בגלגול? בשביל בעלה. ואחרי זה מה הוא עושה? מתגרש ממנה. כמו שהאדם עכשיו עומד מול המראה. הוא לא נראה טוב, מנפץ את המראה. הוא אומר, האריז"ל, האישה היא המראה שלך. היא מראה לך מה אני צריך לתקן בעולם. ואדם מה עושה? מנפץ את המראה, הולך מתגרש. מה אתה עושה? תקן את עצמך, אתה תראה, תשתנה. כך אומר האריז"ל. מאיפה האריז"ל מביא את זה? מהתורה. אומר הקדוש ברוך הוא לשרה, לאברהם, למה זה צחקה שרה, נכון? בקרבה לאמור, שואלים רבותינו, מה אתה שואל את אברהם אבינו למה זה צחקה שרה? לך לשרה, שואל את שרה. יבוא לך עכשיו מישהו, הקדוש ברוך הוא יגיד לך, אודי, למה הוא השכן שלך עשה ככה וככה? תגיד לי, זה יפה? אתה אומר, ריבונו של עולם, אני לא עשיתי את זה. בואי עולם, אם אתה יכול ללכת אליו, אני לא... מה זה קשור אליי? למה הולך לאברהם? שרה אימנו צחקה. אברהם צחק? לא צחק. אומר האריז"ל הקדוש, אם תגיד לי שאברהם אבינו היה נביא, אבל שרה לא הייתה נביאה. אומר המדרש, שרה גדולה בנבואה יותר מאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא היה מדבר עם שרה יותר מאברהם אבינו, יותר ממנו נביאה. אז למה הולך לאברהם? אומר האריז"ל, מפה יסוד העצום שהאישה זה המראה של הבעל. מה שאתה, הלב שלך, ככה היא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה היית מאמין ב-100%, ב-100% היית מאמין בי, שרה לא הייתה צוחקת בלב שלה. אתה לא האמנת בי ב-100%, פסיק 100. מה קרה? המראה מגדילה. זכורית, אישה זה זכורית מגדלת. אתה יכול לקרוא איך יש לך קצת כעס, אצלה זה יוצא בצרחות. רבותיי, זה יסוד עצום שאתה מאמין באריז"ל הזה, הוא אף פעם לא התגרש מאשתו. אף פעם. הגאון המגרש את אשתו, מזבח מוריד על הדמעות. מזבח. ודאי, ודאי, מה איך, ודאי, עוד פעם, כל טוב בתפילות. כמו שאמר זה הצדיק הזה, ששאל אותה הרב מוצפי, אומר את האישה, הוא ראש ישיבה. היה אחד בן הרב בן ציון, אבא שאול, אמר לו, הרב, תן לי הסכמה להמלצה לישיבה, לפותח ישיבה. אמר לו, למה לא? תביא, מה, למה לא? להגדיל תורה ולהדליק. כתב, אני ממליץ על הרב הזה והזה, על הישיבה, כל מי שיבוא, אשר רב אשר חלקו, תגדיל תורה, עוד ישיבה, עוד תורה בעם ישראל. אחרי שבוע, אשתו באה בקבלת קהל של הרב אבא שאול, הרב בציון, רבנו עליו השלום. דופק בדלת, אומרת לו, כבוד הרב, אתה הבאת המלצה לבעלי, הוא שהוא עולה לו הפיוס, מזוודות באוויר בבית. אתה יודע הרב, אני עוברת איתו, הוא יכול להיות ראש ישיבה? זה, איך הוא יקים בתים? זה מה שהוא ילמד אותם לעשות? בא אליו בטרוניה. קרא לו הרב בציון, אמר לו הראש ישיבה הזה, אומר לו, אני מיד, תסיר את השם שלי מההמלצה. אני כבר לא ממליץ על הישיבה שלך. אומר לו, אבל כבוד הרב, מה זה קשור? מה זה קשור? מה, אני... איך אומרים, עושה שיעור כלולי טוב. מה זה קשור לשלום בית? אני מלמד את הסוגיה טוב. העיקר שאני, איך אומרים, יודע לנהל את הישיבה. בבית יש בעיות, מה זה קשור אחד לשני? אמר לו הרב בציון אבא שאול, שלום בית זה הדבר הכי גבוה בעבודת השם, הכי גבוה. אם אתה אין לך את הדבר הבסיסי בעבודת השם, איך אתה יכול לשקם בחורים, ללמד בחורים? והרב עליו השלום, תדעו לכם, היה נאה דורש ונאה מקיים. סיפר לי רבי חיים ברזילי, הייתי בהילולה של הרב בציון, בציון שלו פה בסנהדריה. אז היה יש אחד חיים ברזילי, אחד צדיק, שאני מכיר אותו, הוא היה צמוד לרב עובדיה, גם פה במוסף הרבה, ולרב בציון, היה כל הזמן מלווה אותו. אמר לו, תגיד לי סיפור על הרב עליו השלום, תגיד לי סיפור. הוא אמר, בוא נספר לך סיפור שאני בעצמי הייתי שם. הוא אומר, כל פעם לפני חג, הרב היה הולך עם אשתו לקנות התכשיט. מצווה מדאורייתא, כל חג לקנות את אשתו ושימח את אשתו, צריך לקנות ושמחת בחגיך, אומרת גמרא, שמח את אשתו, צריך לקנות מתנה. בקיצור רבותיי, האישה הרבנית עליה השלום הייתה, איך אומרים, אישה זה לוקח לה הרבה זמן לבחור תכשיטי, לבחור מתנה.
מה הרב היה עושה? הוא אומר, הרב היה לוקח איתו כמה תלמידים, יושבים מחוץ לחנות, היו מביאים לו כיסא, והוא היה ממשיך את השיעור עד שהרבנית הייתה בוחרת מתנה. תשמעו, זה סיפור בשידור חי. סיפור, כלומר, איך אומרים, סיפר לי את זה בכלי ראשון. בקיצור, רבותיי, אותו אחד, בחילה, הרב עליו השנה, הרב בציון, עושה להם את השיעור ברחוב. כמה זמן הרבנית בחרה? שעה ורבע בחרה תכשיט. שעה ורבע. אז שאדם לא יגיד לאשתו, מה זה, מה אתה עושה? גם אשתו שחרה מציון בחרה שעה ורבע. הרבנית עליה שלו, מה אתה רוצה? בקיצור, רבותיי, אשתו יצאה מהחנות, חשבו התלמידים, הרב יגיד לה, לקח הרבה זמן, משהו, איך אומר, ביטול דורה. אמר לה, הרב, איזה תכשיט קנית? הרדה לו אותו, אמר לה, אם הייתי יודע שכזה תכשיט יפה, הייתי מחכה עוד שעה. זה שלום בית, רבותיי, זה הצדיקים האלה היו, אבל זה עבודה, עוד פעם, אתה לא יפול לדיכאון. אז תשמע משהו, היה איזשהו אדמו שהזמין לליל הסדר, שולחן של אדמו"רים מבעד ההודעה החדשה, הוא פתח לו בית שלו. פונה לילדים, אמרו להם, ילדים, מי שמוצא את האפיקומן אבא, אני רוצה נשיקה, בוא. אתה יודע, אותו אדמו חיפש איזה בוא, בוא, לכולם, לקבוע את עצמו. זה לא חוכמה בישיבה, אתה תהיה שם אדמו, תהיה בבית גם. בדיוק. עניי ביתך קודמי. תודה רבה, כבודו, השם ישמור אותך, תודה רבה לך, השם ישמור אותך. עניי ביתך קודמי. תודה רבה, בדיוק, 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 צריך לדעת את זה. לכן, חזק בו, כל הכבוד מה שהוא אומר. לכן אנחנו אומרים, בשים שלום וחסד. מה זה בחסד? עיקר החסד זה בבית. איזה מישהו אמר לי, הרב, אתה יודע, אני כל יום שישי עולה, מחלק חלון לכל השכונה. אמרתי, יש לך מפסודית מזה? הרב קצת עושה פרצופיה, אבל לא נורא. אל תחלק, אפילו לא חלה אחת, איך תחלק בבית? תעשה בבית, עם המקלחו בבית, אחרי זה בונוס, תוסיף. בונוס תוסיף. לכן כל אחד, ואני אומר, יש יצר רע על זה. תדעו לכם, רבותיי, רבי נחמן ברסלב, עליו השם כותב, בספר שלו, הוא אומר, היצר רע, עיקר העבודה שלו זה לקלקל את השלום בית שלך. ככה הוא כותב. מאה שנה מתחתן, יש לו יצר רע חדש. בנוסף לכל היצר רע, יש משהו חדש. מה הוא רוצה? לקלקל לך את השלום בית. ואדם חושב, טעות בזיווג. איזה אחד שהיה למדתי בישיבה, אומר לי, אתה יודע, אתה יודע, התגרשתי. אמרתי לו, למה? הוא אמר, לא, הכל היה בסדר, פשוט זה לא איטיב, חוסר התאמה. איפה שאמרנו דברים כאלה, רבותיי? הקדוש ברוך הוא מזווק את הזיווג, אומר, האריזה, אתה לא יכול להגיע לחופה, החופה לא תעבור. אם זה לא היה זיווג שלך, אומר האריזה, אם אתה הגעת לחופה, התחתנת, זה היה זיווג שלך, זהו. אם זה תחיה, תעבוד על זה, תהפוך את העולם, תחיה בשלום בית. מה, מה זה לא חוסר התאמה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע להתאים זיווגים? יש מקרים, יוצא דופן, מקרים נדירים, פעם, אחד למיליון, שיש כל מיני דברים שבאמת תיקונים מגלגולים קודמים. אבל כל אדם התחתן, מי חיתן אותך? הקדוש ברוך הוא חיתן אותך, זיווג אותך. ארבעה יום, הרבי משה פיינשטיין, עליו השלום כותב, אומר רבי משה פיינשטיין, מורנו הצדיק הזה, הוא אומר, כל הבעיה בשלום בית מתחילים שלא מאמינים בגמרא במסכת סוטה. שמה? ש-40 יום קודם יצירת הוולד מכריזים בין פלוני, בין פלוני לפלוני. ככה אומר הרב פיינשטיין. כל הבעיה בשלום בית מתחילות מזה. למה אדם חושב להתגרש? תשמע, אולי זה לא הזיווג, אולי טעות. זה בגלל השטרן, השטרן לחץ, השטרן לחץ. הוא אומר הרב פיינשטיין, אתה לא מאמין בגמרא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מזווק את הזיווגים, יש את הלקוט שמעוני המפורזם שהייתה איזה מלכה אחת שאמרה לאיזה מורה, מה הקדוש ברוך הוא יושב ועושה כל היום? אמר לה, יושב ומזווק זיווגים. אז אומר המדרש, אמרה לו, גם אני יכולה לזווק זיווגים, מה הבעיה? בשביל זה צריך להיות בורא עולם? זה מה שהוא עושה, כביכול בזלזול. אמר לה, בבקשה, בוא נראה. לקחה 1,000 קושים מהארמון שלה, 1,000 אתיופיות, חידנה אותם, למחרת כולם באו עם צרחות, מה זה? כולם רוצים, אחד בלי שם, בלי עין, כולם רוצים להתגרש. אבל את רואה? קדוש ברוך הוא זווק את הזיווג, קדוש ברוך הוא, לכן אדם שיודע את זה גם לא, אין לו יותר מדי תסבירים על עצמו. הוא לא בורר גם יותר מדי. יודע, מתאים, יש, זה, ממשיך, מתקדם. אם זה לא הזיווג, זה הקדוש ברוך הוא יעצור את זה. אם זה הזיווג, זה ימשיך. אין לך מה להיבהל. לכן הגאון מווילנה אומר, בשידוך אם אין שלום בית, אין השתדלות.
הגאון מווילנה כותב מפורש, רבותיי. הוא אומר את זה על הגמרא. הגמרא אומרת במסכת בבא בתריא, שנאמר בתורה, נשנה בנביאים והשתלש בכתובים. שמה? שזיווג משמיים. כתוב מהשם אישה לאיש, מהשם אישה משכלת, ויפק רצון מהשם. שלוש פסוקים בתנ"ך, שמה? תדע לך, הזיווג מגיע מהקדוש ברוך הוא. אומר הגאון מווילנה, אנחנו יודעים שהכל בא מהקדוש ברוך הוא. אל אדון על כל המעשים תלנלנלי ברוך הוא מבורך בפים כל הנשמה עלי גון לא בטובו מנה עולה ללנלי דעת ותבונה סובבים שריך. אז אומר אל אדון כל המעשים, הקדוש ברוך הוא אדון המעשים, הוא אדון ריבון כל המעשים. אז הוא אומר הגאון מווילנה, מה זה כל הגמרא הזאת, מהשם אישה לאיש, מהשם אישה משכלת, ויפק רצון מהשם, כל הזיווג משמיים, הכל מהקדוש ברוך הוא. פרנסה משמיים, בריאות משמיים, דירה משמיים. מה זה? רק בעניין של הזיווג הגמרא אומרת, נאמר שלוש פעמים בכל התנ"ך. אומר הגאון מווילנה, ללמד אותך שבכל דבר בעולם הכל משמיים, וצריך השתדלות. אדם חולה לו עלינו, צריך את הרופא, ביקש שיתן רשות הרופא לרפות. אדם רוצה דירה, צריך לפנות לחומרים, ללכת לחפש. אבל אומר הגאון מווילנה, זיווג, כשאר בישיבה תעבוד בעבודה, יבוא עד אליך בעזרת השם. רק תאמין בהשם. אומר הגאון מווילנה, אין השתדלות בזיווג. אתה יכול, תחשבו על זה רבותיי, מילא דירה, אתה בא, רואה את הדירה, אתה אומר, שמע, דירה יפה, דירה שמתאימה לי, ארבע חדרים, סלון, מסתדר. אתה יכול לדעת זיווג מה מתאים לך? תעשה את כל ההשתדלות שבעולם. הבחור יעשה לך הצגה, יהפוך את כל התמונה. יום אחרי החתונה יגלה את הפרצוף שלו האמיתי. אתה יכול לעשות השתדלות בזיווג? אתה לא יכול לדעת בחיים מה הזיווג, מה יהיה? אי אפשר לדעת, הכל הצגות לפני החופה, הכל הצגות. אחרי החופה, מורידים את המסכות. לכן רק התפילה רבותיי, אדם מתפלל על הזיווג שלו, קודם כל להגיד להשם תודה. תודה רבה לך השם בר מיכל, סיפרתי לכם מהרב יהודה יאיר עליו השלום. היה הולך לקבר רחל כל שבוע שלוש פעמים, רצון שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לרשעים לעשות את מה שהם רוצים לעשות בקבר רחל. רשעים ארורים רוצים להוציא את כל האברכים משם, לעשות את זה אתה יותר יהודי. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יפה רעצתם, תגידו אמן. עוצו עצה ותופר לילי למות דבר ולא יקום, עוצו עצה ותופר דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. איך אפשר, מה נעשה ברחל עמנו? איך אפשר לעשות את הירודי, מה לא להתפעל שם? אי אפשר, צריך להתפעל להשם, זה גזירה משמיים, למה? לא מכבדים את המקום. שמעתי מצדיקים גדולים אומרים הכל משמיים, הכל משמיים, לב מלכים ושרים ביד השם, פלגי מלך לב מלך ביד השם. למה עושים לנו את זה? משמיים. זה לא השרים, זה לא החברי כנסת, זה לא המדינה, זה הכל משמיים. למה? אנחנו צריכים להיזהר בכבוד המקום. פעם אחת הייתי בקבר רחל אמנו, באדם ליד, יושב ליד הציוד של רחל אמנו, ליד הציוד, צמוד אליה. הייתי שם בנץ, לפני הנץ, בעוד השחר. יושב עם איזה אברך לידו, בסדר, לא אברך, סליחה, איזה באדם אחד יושב לידו, אני שומע אותו, אני מפה בקבר רחל, אני שומע אותו, דבר בקול. זה הרב הזה, הרב הזה שקר, הרב הזה אמת, הרב הזה ככה, זה ככה, יושב מנתח רבנים. לא יכלתי לסבול את זה. בוא תגיד לה, אתה לא מתבייש? אתה מול רחל אמנו, היא שומע אותך, אין לך טיפת אמונה, תוריד את הכיפה אתה. טיפת אמונה אין לך, לא אמרתי לו את זה ככה, חס ושלום, אמרתי את זה בצורה יפה. צריך לפגוע באדם לעולם, חס ושלום. אבל מה, אתה יודע, רחל אמנו ככה מדבר? איך אפשר לעשות דבר כזה? למרות שזה לא לכם, אל תלמדו ממני. היום בדור הזה אי אפשר להוכיח, למצווה להגיד דבר. כשם שמצווה להגיד דבר נשמע, כאן מצווה להגיד דבר שלא נשמע. אבל לא, אי אפשר לסבול את זה, ליד רחל אמנו, אתה עומד ליד הציון, אתה מדבר על לשון הרע, ההוא ככה והוא ככה. אתה צריך להאמין, רחל אמנו שומעת אותך, השכינה נמצאת שם. לכן אני אומר, למה המדינה רוצים לסגור את רחל אמנו? עכשיו רוצים לסגור, להוציא משם, יש שם הרב פלוגר, יש שם 300 אברכים, יש שם, רוצים להוציא משם את כולם. למה כל הגזרות האלה? אתה רואה רבי שמעון במרון רוצים להשתלט, שמואל הנביא סוגרים את הציון. אומרים הצדיקים, לא שומרים על כבוד המקום, לא שומרים על קדושת המקום, לא מאמינים שהצדיק שם נמצא, חי וקיים, שומע אותך. שמעתי מאיזה רב צדיק,
הוא אומר, הוא היה ביולו של הבבא סאלי. אז מישהו בא לשקע אותה וקשב לו ברכה ליד הציון. הוא אומר לו, אתה לא מאמין שהבבא סאלי פה חי וקיים. אבל אם הבבא סאלי עכשיו היה פה על הכיסא, היית בא אליי? לא היית בא אליי ברעים. הבבא סאלי פה יושב על הכיסא. הבא הצדיק פה, חי וקיים, שומע אותך. הרי אני צריך להאמין מה זה צדיקים. לפעמים כל המקימות צדיקים. כתוב שהחלבן הקדוש אומר, רבי חיים הכהן בלנקה, סודו הגענו אמן. הוא אומר שעה בקברות צדיקים זה כמו 3 ימים תפילות במקום אחר. מה זה, אי אפשר להם, מה זה קבר של צדיק? פועל לך ישועות ורחל אימנו? המדרש אומר, למה, מה אומרת? למה רחל אימנו לא נקברה במערת המכפלה? שתהיה קרובה אלינו! ככה כתוב מפורש! רחל אימנו לא נקברה במערת המכפלה, שתהיה קרובה אלינו, שעם ישראל בגלות יוכלו ללכת אליה, יהיה להם זמין! ואז בזכות התפילות שמה יבוא הגאולה. תראו ספר מתן בן עוזיאל על פרשת וישב, תרגום מתן בן עוזיאל. כותב על יעקב אבינו, שכתוב ויהיה שם האולו מעלה למגדל העדר. כתוב שיעקב אבינו נטע את האוהל שלו במקום שנקרא מגדל העדר, מעלה למגדל העדר. מפרש מתן בן עוזיאל, הוא אומר מפה סוד עצום. מה הסוד העצום מהפסוק הזה? מגלה מתן בן עוזיאל שהכל ברוח הקודש. מתן בן עוזיאל רצה לתרגם את הכתובים, הזדעזע כל הארץ. מה אתה רוצה לגלות? קצב משיח? הגמרא במסכת מגילה אומרת. מה אתה רוצה לגלות? מה אתה מגלה? כל דבר שאני יודע בן עוזיאל, הגמרא אומרת, זה הכל רוח הקודש. הגמרא אומרת, הוא תרגם את התורה, בא לנביאים הכתובים, כל הארץ הזדעזע 400 פרסה. תעצור, אל תגלה. אבל הוא גילה לנו משהו אחד, הרבה דברים, מה הוא גילה לנו בפרשת וישב? הוא אומר, תראו יותר בן עוזיאל, כותב, מה זה ויית שם העולו מעל למגדל העדר? מקום ליד קבר רחל, אומר מתן בן עוזיאל, שמשם יתגלה מלך המשיח. ככה קודם מתן בן עוזיאל. מאיפה משיח יבוא? ממקום ליד קבר רחל. מרוב התפילות שעם ישראל פעלו בזכות רחל אמנו, רחל מבכה על בניה, אז הקדוש ברוך הוא, שם יגאל אותנו, גאולת העולמים ברחמים. כן, אז לכן אנחנו צריכים להתפלל. אנחנו צריכים, כל דבר שקורה לאדם, כתוב בספר גן האמונה, אומר כל דבר שקורה לאדם זה 3 דברים. קודם כל תדע לך ככה השם רוצה. הכל משמיים. האישה מבזה אותך, הילד מתחצף, לא מסתדר לך בסדר של היום, תכננת לך תוכניות, הכל השתבש. קבעת הזמנים, זה, פתאום אתה רואה, הכל מתהפך לך. תדע לך קודם כל, מה אומר כבודו? גבוה, בטח, ודאי, בדיוק, ודאי. עכשיו איך יהיה שמח? כתוב בספר אוצר העירה, שמחה באה לאמונה. כשאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל מה שקורה בעולם זה הכל מהקדוש ברוך הוא, אז למה שהוא לא יהיה שמח? למה לא, מה יש לו להיות שמח? אלא מה? אדם לא מצליח לשכנע את עצמו באמת להאמין בזה. אז נסיים רק בזה, הנה הרב הגיע. כל דבר שקורה לאדם בחיים, כתוב בספר האמונה, הוא אומר את זה 3 דברים, אתה צריך להסתכל על זה ב3 דברים. קודם, כל ככה השם רוצה. דבר שני, הכל לטובה. דבר שלישי, לנסות להבין מה השם, מה העוון שבגללו קראו לו האיסורים האלה. כי כל דבר יש לקדוש ברוך הוא מסר, למה זה קרה לי? אין איסורים ללא עוון. לכן אתה צריך להתפעל, ובואו שאתה תאיר את העיניים, למה זה קרה הדבר הזה? אבל קודם, כל ככה השם רוצה והכל לטובה. השם יזכה אותנו בעזרת השם, נזכה, חזקים וברוכים, נזכה לגאולה ברחמים, גאולת העולם. אשריכם ואשר חלקכם, וככה באים שעורי תורה. אתם נכעדה, מה אומרת? בית כנסת מתאר את האדם כמו מקווה, אומרת גמרא במסכת ברכות. אדם בתי כנסיות ובתי מדרשות כמו נחל, מה נחלים? מעלית האדם מטומאה לטהרה? אף בתי כנסיות מעלית האדם מטומאה לטהרה. וכן יהי רצון לומר אמן. מימון, מימון, מימון. אורך ימים ושנות חיים, ברוך הבא.